בגיל 50 את לא אמורה להרגיש שנגמר לך, אבל את כן. מתעוררת עם גוף שאת לא מזהה, שיער שנושר, עייפות שלא קשורה לשינה. שקט בפנים, אבל לא שקט טוב, שקט שחונק. פעם היו מסתכלים עלייך, היית נכנסת לחדר עם אור, לומדת, יוצרת, בוחרת. היום את יושבת, שותקת, תלויה. לא כי את לא רוצה, כי משהו בתוכך קבע. המראה הפנימי שלך מתנפץ כל פעם שאת רואה את עצמך מבחוץ. אבל את לא מספרת את זה, כי מה תגידי? שאת מרגישה לא יפה, לא שווה, שמאוחר מדי? אז את שותקת, אבל בפנים את צורחת. ולפעמים את רואה סרט על מישהי צעירה שמתחילה ללמוד, מתאהבת, חיה, ואת לא מקנאה בה, את מתאבלת עלייך, על מי שהיית, ועל מי שאת מפחדת שלא תספיקי להיות. אבל זה לא הסוף שלך, זה הסימן שאת חיה, שהלב עוד מדבר, שהניצוץ שם, ושהגיע הזמן לחזור. אז אם את גם מרגישה ככה, תדעי שאת לא לבד. זה נקרא מנופאוז, גיל המעבר. שמי ורד רביב ואני מטפלת בהומאופתיה קלאסית לנשים שלא מוכנות לוותר על עצמן, גם אם הן שכחו מי הן היו. אז תתקשרו אליי, וביחד נעבור את המסע הזה, נזכיר לך מי היית, ואולי נראה better version of yourself, משהו יותר טוב, גרסה מעודכנת, כי הגיע הזמן, והזמן שלך. תודה.